שלום אנשים יקרים, אני לא יודע אם שמעתם, אבל תנועת הנוער, הכנפיים של קרמבו חוגגת 15. כן, כן, 15 שנות פעילות מאוד מאוד חשובה. זה קורה ביום חמישי, 15 בדצמבר. פעילים של התנועה היו במרכזי הערים עם דוכנים לתרומות. אז אני מזמין אתכם ומבקש מכם לתת, לתרום, כי באמת הם עושים פעילות מאוד מאוד חשובה ומדהימה. אז יום חמישי, 15 בדצמבר, יאללה קרמבו. ביי ביי.